ועכשיו לענייננו, אינסטגרם יקר שלי, אני מאוד מאוד מתרגש לספר לכם ששבוע הבא סוף סוף זה קורה, ואני פותח את הפופ-אפ חנות אינדה הראשון שלי אי פעם, שזה פסיכי, אני מת שתראו את זה כבר, אני עובד על זה כבר נראה לי חודשים, וזה קורה. אז יום שלישי הקרוב, ה-15/8, בשעה 5, ההשקה הרשמית קורית, אני כמובן יהיה שם, זה יהיה באזריאלי שרונה, תל אביב, זה לא אזריאלי תל אביב, וזה לא מתחם שרונה, זה מקום חדש, אזריאלי שרונה, כמובן יהיה ולוג ביום ראשון שיראה את כל הפרטים, כמובן אם תרשמו בווייז פשוט מנחם בגין 121, זה הכתובת של אזריאלי שרונה, והולך להיות מטורף. כמובן יעלו גם רילזים בנושא וסטוריז, ותרשמו לכם בלוז בין ה-15/8 עד ה-20/8, אני בתל אביב. אחר כך עובר לבר שבע, על זה נדבר בהמשך. אני בעצמי הולך להיות ביום הראשון של החנות בהשקה והפתיחה החגיגית, שזה כמובן, כמו שאמרתי, יום שלישי בשעה 5. כלומר, כל היום הזה החנות לא תהיה פתוחה, וההשקה תהיה בשעה 5. אני אהיה שם לפגוש את כולכם, כל מי שרצה לבוא להתחדש ולקנות אפילו ממני בעצמי עם הצוות שלי, אני אהיה שם, ועזריאלי ואני נערכים לזה בטירוף, והולך להיות בלונים ומשהו מטורף ומלא הפתעות, וביום ראשון תבידו את כל הפרטים למגיעים הראשונים, מאוד שווה להגיע. אז אני מאוד מתרגש, שבוע הבא, תחילת שבוע, אנחנו הולכים לדבר רק על זה, אבל תשימו לכם בלוז. אני, אבל זה פשוט הדבר הכי מטורף שיש לי בבית. מה זה הדבר הזה? מה זה? זה כל כך detailed אני באמת, אני בדרך כלל לא כזה חנון, וזה באמת גמר אותי. אני לא יודע מה להגיד לכם, זה פשוט, תקשיבו, זה מטורף. זה מורכב מכל כך הרבה דברים, שאגב אפשר להחליף פה הכל, אפשר להחליף את הידיים, אפשר להחליף את זה, אפשר להוציא אותו מה... מה זה?